קבוצת בחורים מאשדוד רצתה להגיע לירושלים, סיפור היה משהו דחוף, הוא מונית, לא רצו להפעיל מונה, סיפור אותו בלטרון, שמכיר באמצע הדרך בלטרון, הוא רואה לפי הווייז, פקקים, מטורפים, גם הדרכים, כל דפקו בחדשות. וזה, זה היה כמו את הדרך עוד חצי שעה במדקות, הוא אומר להם, תשמעו רבותיי, תרדו פה, תקחו מישהו אחר, אני חוזר לך בזה, לא רוצה לנסוע לירושלים. אז אמרו לו, סליחה, אבל סיכמתם, תראה מה זה, זה עוד זה, אני גם לא אפילו רוצה יותר כסף, כמה זה סיכמנו? 250? תביאו לי 125. מכאן תפסו מונית עד ירושלים. הבעיה, שבתוך שנייה ביררו את זה, מכאן מונית עד ירושלים זה לא עוד 125, זה עוד 200 שקל. הם לא מוכנים. הם אומרים לו, לא שלנו לך כלום. או שאתה לוקח אותנו לירושלים, או שאתה אומרים פה לא שלנו כלום. הוא אומר, לא, שאתה לי חצי. לטרון זה גם זה בערך 45 קילומטר, 22 קילומטר. זה חצי דרך, מה אתם רוצים? זה היה ויכוח. זה השאלה. השאלה היא באמת, פה אני רוצה, זה נכון על כל בן אדם, כל אדם שהולך לעשות עבודה. האם הוא יכול להפסיק את העבודה באמצע? שאלה. שאלה שנייה, אם הוא יפסיק את העבודה באמצע, אני חושב מותר לו. האם הוא יקבל את הכסף וכאן? זו שאלה שיכולה לקרוא. אדם בא לעשות לך עבודה, בא לצבוע את המים. פתאום, לא בא לו. בוא תיקח מישהו אחר שימשיך. הבעיה שמישהו אחר שימשיך זה לא יעלה אותו חצי מחיר. הוא בטח יגיד שזה לא עבודה טובה, או לא, אם אתה מביא מישהו לחצי עבודה, זה לא כל העבודה שלמה, זה ברור. זה עולה יותר, מי סופג את הדבר? זה השאלה, וזה האמת מראה מפורשת שאת אומרת, נגיד, אבל יש פה כמה אנחנו הולכים להבין אותה, כי אני לאט לאט, כתוב בפרשה, כי לי בני ישראל עבדים. אחר כך אומרת, פרשת באב, לכן לא תמכור מוכרת עבד, אז אתה לא יכול לרדות פה בפרק ביהודי, אז לי בני ישראל עבדים. הגמרא, קצת במקום אחד, והמציאה, בדף י' לומד מזה דין, שפועל יכול לחזור בו באמצע היום. מה זאת אומרת? זאת אומרת, זה ברור, שאלתי את זה, אבל זה לא שאלה, שאדם שלא התחיל לעבוד, לא רוצה לעבוד. מה, אני יכול להכריח בן אדם לעבוד? איך אני אגיד לבית המטבע? הוא לא רוצה, אבל אתה מבין לו. אז זה ברור שהוא יכול לחזור. כל השאלה פה זה על הכסף. האם הוא מקבל כסף וכמה הוא מקבל? כי הרי עכשיו נגמור את העבודה, לפעמים נצטרך לשלם יותר. לצבוע את הבית עולה 2,000 שקל. צבעת לי חצי בית. אז אתה לא תקבל 1,000 עכשיו, כי הרי לגמור את ככה אני אומר, כי הרי לגמור את הבית לא יהיה לי 1,000, יהיה לי 1,500, 1,800. אז אני אשלם, לא, כמה שישב, אני אביא לך אולי. אומרת הגמרא, זה בדיוק מה שכתוב. שפועל יכול לחזור פה באמצע היום. כי לי בני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים. החידוש שפועל יקבל את כל הכסף של חצי עבודה, כמה שמגיע לו. ומי יספוג את העלות של המשך העבודה? אתה, בעל הבית. איך אומרת התורה? זה אומרת הגמרא, זה שהדין של פועל יכול לחזור פה באמצע היום. אבל, אמרה זה לא פה, בדף ע"ז, צריך לסוחר את האומנים, אומרת שזה נכון בפועל. בקבלן, עובד קבלן, שבוע היום זה מה ההבדל בין פועל לקבלן. קבלן, אם הוא יחזור באמצע, שוב, אני לא יכול להכריח אותו לעבוד. אם הוא יחזור באמצע היום, זה יהיה עליו. הוא יספוג את העלות. ככה, נפסק. מה הכוונה אם הוא יחזור באמצע היום? הבאתי למישהו לעשות עבודה, והוא באמצע העבודה, אמצע היום, זה לא דווקא אמצע היום. אמצע העבודה, עוד מעט נראה אם זה דווקא. אבל בעיקרון, באמצע הוא הפסיק. להשלים את העבודה, זה עולה הרבה יותר עכשיו. זה לא, כי מישהו חדש מגיע לכאן, זה נכון, אני בדקתי גם, זה נכון גם מבחינת שוב ככה. אני עושה לך עבודה, לא ממשיך. בדרך כלל אני אגיד לך שהוא לא עשה טוב צריך מההתחלה, וגם אם כן, אדוני, אם אתה לוקח מישהו ל10 שעות, זה הרבה יותר זול. כשלוקח אותו לשעתיים, הוא עושה לך מחיר, אתה לוקח אותו יותר שעות. אז זה ברור. אתה עכשיו מביא מישהו שיגמור את העבודה, אז הוא לא, הוא ייקח יותר. מי אמור לספוג את זה? אני הייתי אומר שמי שאמור לספוג את זה, זה הפועל. הרי אני סיכמתי איתך. בגללך עכשיו אני צריך לשלם יותר. התורה מחדשת, פועל יכול לחזור בו באמצע היום. כי לי בני ישראל עבדים, ולא עבדים לעבדים. יהודי, אם זה גוי, בעיה שלא. יהודי, אין דבר כזה. הוא יכול, לא רק יכול טכנית, ולא שהוא יכול טכנית, אף אחד לא יכול. הוא
הוא גם לא יפסיד מזה כסף. על מה שהוא עבד, תשלם לו. אז זה יגרום לנו לנסות לעבוד על ידי תורנות. נכון, שאומר, לפי זה עדיף לקחת אדם שהוא קבלן. הוא לא יכול לעשות לי את הדבר הזה, זה יהיה לנו. השאלה היא, מה זה בדיוק פועל, וזה בדרך עכשיו את הרלוונטי קבלן, יש פה מחלוקת אדירה בפוסקים, ולפעמים אין דבר כזה. סוג העבודה, אני זוכר כשלמדתי נהיגה, מה ל-10 שנה, אבא שלי אמר לי שכשהוא למד נהיגה, היה להוציא רישיון נהיגה בקבלנות. מה זה אומר? אתה משלם למורה, וזוכרים את זה פה עליהם, משלם למורה 2,500 שקל עד שהוא עובר טסט. כבר בזמני שלא כזה, לא היה דבר כזה. אתה משלם על כל שיעור. זאת אומרת, אפשר להבין שמה זה פועל? פועל, שאתה משלם לו לפי שעות. אני משלם לו לפי שעות, כל שעה אני קורא לו לפי שעות. ומה זה עובד, ומה זה עובד קבלן? לא לפי שעות, עד שהוא גומר את העבודה. זה אגב ההבנה הפשוטה והמקובלת. שזה פועל, לא מתנראה שזה לא כל כך ברור, לא כל כך בטוח. אבל זה ההבנה המקובלת. התורה אומרת, פועל, אתה משלם לו לפי שעות. אם אתה משלם לו לפי שעות, הוא יכול לחזור בו באמצע היום. קבלן משלם לפי עבודה. גמרת לבנות את הבית, מקבל כסף. גמרת... אז אם זה הסבר, לא כל כך ברור, מה זה משנה? מה זה משנה? יכול להיות במציאות של בן אדם שהוא גם פועל גם בעל הבית. יכול להיות בעל הבית. יחידי עובד בפני עצמו. בסדר, אבל הוא פועל עכשיו. הוא עכשיו פועל. בסדר, יכול להיות, נכון. אבל השאלה איך אני מגדיר אותו הלכתית. האם הוא יכול להגיד, שמע, אתה ביקשת ממני לעשות איזו עבודה. זו עבודה, לתפור חליפה. באמצע אין לי כוח. תביא חיית אחר, לתפור את החליפה. לתפור חליפה עולה 4,000 שקל. אין לו. להמשיך מכאן עולה 3,000. למרות שזה באמצע, בדיוק באמצע. זה לא עוד 2,000, אין מה לעשות. תביא חיית, עוד מי סופק את 1,000? כיוון שאתה לא עובד לפי שעות. אני לא משלם לך לפי שעות, איך אני משלם לך? לפי עבודה, לפי... אז אתה תספוג. זה קבלנות. אתה תספוג את זה. אני, אדוני, לא מעניין אותי. אני עכשיו לא אשלם לך 2,000, כמה תקבל? 1,000, כי אני משלם לחייל 3, שיגמור לי, ומה שנשאר ב4, זה 1,000, זה מה שאתה תקבל. זה אפשר לעשות. אבל מי שעובד לפי שעות, הוא מקבל לפי שעות בייביסיטר. בייביסיטר, כן? שומעת על הילד, על הנכד שלך. מקבל, סגרת איתה 8 שעות היום. אחרי 4 שעות, כמה? 20 שקל לשעה. אחרי 4 שעות, נמאסתי, הילד שלך משגע אותי, חופר לי, לא רוצה. צריך להביא בייביסיטר אחר. בייביסיטר אחר, לוקחת 30 לשעה. זה מה שמצאתי. זה עוד 40 שקל. מי סופג את זה? פה, אתה משלם לה, כמה זה 20 כפול 480? היא תקבל, אתה תשלם לבייביסיטר החדשה עוד 10 שקל לשעה, זה לא היא צריכה לספור. אבל אם היית אומר לה, תשמעי, אני אשלם לך ליום 120 שקל. ובאמצע זה ליום. ובאמצע זה נקרא אולי קבלנות. זה לא לפי שם, יש פה הבדל מעשי. לחזור בהם, שוב אני חוזר, שלא יהיו גבולים. אפשר לעשות, אתה לא יכול, אתה יכול להכריח את הבייביסיטר לשמור, היא הולכת. פשוט הילד פה, מה אתה... לא יכול להכריח אותה, היא לא יכול להגיד לה, התורה אומרת, אין דבר כזה. גם אם הוא קבלן, אדם לא רוצה לעבוד. השאלה מי יספוג את הנזק הכספי שעל פי רוב יהיה. האם הפועל או? אומרת הגמרא פועל, כן? כלים לישראל עבדים, קבלן לא. שוב אומר, לא כל כך ברור מה ההבדל. למה פועל נקרא עבד והקבלן לא נקרא עבד? לפי ההסבר הזה זה לא כזה טוב. אבל אנחנו אולי נראה בהמשך הסבר אחר. במקום 3. הפוך, אם כבר הוא עבד. הוא יותר עבד מהפועל, לא? אם אתה אומר של הקבלן, התורה לא רוצה שיהודי יהיה עבד, היא עבד של מישהו אחד. לא עבד לעבד, לא עבדים לעבדים. הרי המעסיק שלך הוא גם עבד לקדוש ברוך הוא. אז עכשיו אתה מכריח אותי, למה יקרה? זה אולי לא עבר, זה ברור. אם אני אדם, כל אדם אשר הוא גם בו ירא שמיים, יש משהו אחד, הכסף יעניין את הכל. איך פעם מישהו אמר לי בבית הדין, וירא שמיים גדול, שהוא לא מוכן לשלם, לא מוכן לקבל את הדין. אמרתי לו, אבל אתה יצרת כמו שאתה עדיין ירא שמיים. הוא אמר לי, שאתה יהודי מאמין, הוא אומר, נכון, אני יהודי מאמין. מה אתה מענק שלי? נכון, אמר, לא למצמץ אפילו. מענק שלי לא תיגעו לי, אם
לכיס, מה שנקרא. הכסף גורם, ולפעמים זה לא רק אמוציות, זה סיפורים על אנשים. אבל לא זה כסף, מי אפשר לספור את זה? בסוף יש גם ענייני הכספים גם, בסוף זה לא הכל יכול ליפול או רק על הלקוח. בעצם זה שיש בעל בית, כסף, כספים, קורא, אבל לא נוסף. יש שני צדדים, יש גם הלקוח וגם אם לא היה תורה, מה יש את ההפרדה הזאת בין הכועס לבין הקבלן. אם לא הכל היה, לא, אבל השאלה מה הסברה? מה הסברה לחלק? לולא התורה, זה ממשיך על התורה, לולא התורה. הייתי אומר, שבעל הבית צודק. אדוני, סיכמתי איתך. אתה רוצה לחזור לך? אין בעיה. אין בעיה. יש עוד שאלה מעניינת, למה הסיכום הזה מחייב? מתי הנקודת האל-חזור? זה שיעור אחר, פועלים. מתי שאני מוכר למישהו רכב, ברגע שעשינו עבודת בעלות זה נקודת האל-חזור גם חוקית וגם הלכתית. אנחנו בעזרת השם נגיע עוד מעט לשיעורים על קניינים, מתי זה, אבל בפועל, מתי, אמרתי לך שאני אעשה לך עבודה. מתי גמרנו חתמנו חוזה? זה שאלה מעניינת, לא מתחילות לתקוות כאלה. אבל נניח שעברנו את הנקודה הזאת והתחלת העבודה, אתה מחויב לגמור את העבודה. נכון? עכשיו אתה עושה לי נזק. אתה לא רוצה, אני מאוד מבין אותך, קשה לך, זה לא מעניין אותי, תשאלה לי. באה התורה ומחדשת לו. הוא יכול לחזור בו, הוא לא יהיה עבד שלך. אז אם זה ככה, מה ההבדל בין פועל לבין קבלן? בגלל שאתה משלם לו לפי שעות, אז הוא עדיף יותר. זה יהודי וזה יהודי, לא כל כך ברור ההבדל. סליחה, כשאתה עומד מול קבלן, זה דבר אחר, אתה עושה איתו חוזה. למה שאנחנו עשינו מרפסות. עמדנו ביתו מול הקבלן, יש חוזה. אתה תאריך כזה וכזה, גומר את החלק כזה, ואז אתה מקבל את התשלום. אחריך זה, יש חוזה. כמו שאני אעמוד בחוזה, גם אתה תעמוד בחוזה. אתה לא יכול עכשיו, אם ככה יקרה כל אחד, אין לי כוח, אני לא יכול... אם זה פועל, אז אין חוזה? מה אתה אומר? ואם זה אדם שאני משלם לו לפי שעות, אז אין חוזה? אם אתה תעשה אותו בכתב חוזה, אז יש חוזה. אבל בדרך כלל אתה לא עושה את זה. לא יודע, לא, אז אני אומר לך, בדרך כלל לא עושים את זה. לחייט, אתה לא עושה איתו חוזה, בוא תחתום לי. חייט זה כן קבלן. אבל אתה לא תעשה איתו חוזה. אנחנו מדברים פה על, בוא נאמר, שווי של דבר שהוא הרבה יותר גדול שאתה עומד מול קבלן. צריך לדעת שרוב מה שנגיד פה, וכל הדברים בהלכה בדיני ממונות, אם יש חוזה, אנחנו לא מדברים. למה? כי שלא כלל. תנאי שבמרות כאן. אם אדם סיכם עם חברו סיכום שלפי ההלכה, סיכמת, אמרה, אומרת יותר מזה, ראשוני חינם, כן? אתם יודעים, הוא פעם רק בפשיעה. בגלל מתנה שומר חינם להיות כשואל. הוא יכול לעשות את המשנה במאמצים, משנה. הוא יכול להגיד, אני חייב בעונש, שומר על הפרה, היא קיבלה דוגלה, ואני שומר חינם, אני אשלם לך. בממון תעשה מה שאתה רוצה. אם יש חוזה, לא דיבר, אז לא דיבר. פה מדובר, אין חוזה. אין חוזה, בפועל, יכול לחזור והוא לא יספוג את העלות. בקבלן. ככה, שאלה, למה הסברה בזה? במקור 3, עכשיו, מביא טור. שטור אומר, מה קורה? אם המחיר הוא זל, שכרתי פועל ב8 דינרים. באמצע היום הוא ברח לי. אז כמה תשלם לו? 4. ופתאום המחיר ירד, מה קרה? לגמור את העבודה, עולה רק 2 דינרים. אז כאילו הרווחתי 2 דינרים, ברור? למי זה הולך? מה אני הייתי אומר? לבעל הבית. הפועל הזה עבד חצי, קיבל את 4 דינרים שלו, הולך הביתה. כן? עכשיו, הבאתי פועל חדש, המחיר ירד. יש פועלים, סינים, תאילנדים, עושים לך אותה עבודה בחצי מחיר. אני קצת צבקתי את הבית. היה. אני מדבר איתך לפני 17 שנה, לא יודע מה. הם עשיתם לגשת אותו מיהודי. הם למדו היום. הבאתי מגדרה, תאמין לי, עבודה לא פחות טובה ברבע מחיר, לא משנה, היה אתה, יכול להיות. בכל אופן, מי? אומר הטור, אתה יודע מי מקבל את 2 דינרים האלה? הפועל הראשון. זה לא נורמלי. למה שהוא יקבל את זה? עוד פעם, פועל עבד, סיכמתי איתו 8 דינרים ליום. כן? עבד חצי יום, לא רוצה לעבוד, קיבל 4. כמו שההלכה אומרת, קיבל את 4 שלו. הבאתי עכשיו פועל חדש, ירד המחיר, זה 2 דינרים לגמור את העבודה. מי יקבל את 2 דינרים שלכאורה הרווחתי פה? אומר הטור, הפועל. עכשיו אומר, אני לא מצאתי, שכתית פה, בתשובה השנייה. ולא מצאתי כן בשום פוסק יותר. הוא מקבל פרס? וגם באמת, לא נהירה לפי עניות דעתי. מקבל פרס. זה הטור, הבן של הראש.
ואם היה ממשיך את העבודה והעבודה, אתה יורד את האוצרים הפחות? אם? הוא היה ממשיך, הוא סגר את אור 4. אז שאלה טובה. סיים את העבודה, בסוף היום נתנו לו 2. נכון מה שייתן לו עוד, לא, הוא בוודאי ייתן לו 4. מה שהוא סיכם איתו בהתחלה. כן, אבל הוא לא עבד את זה. עוד פעם, פה ודאי שייתן לו 4. פה אפילו לא עבד את זה. השלוח אומר, מאיפה, אתה הוציא את זה כאילו, באמת. זה גם נגד השכל. נכון, אתה יכול לחזור באמצע היום, קיבלת את ה4 שלך. עכשיו, הבאתי פועל חדש, ירד המחיר. מה פתאום שלי אתה תקבל את ה2? זה לא מובן. איך יכול להיות? אם אבל אנחנו בירושה. זאת אומרת שצריך פה משא ומתן יותר, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מצא לנו תשובה לחודש. אז הדין צריך להיות כל כך... רגע, אנחנו נסביר את זה, אנחנו נסביר את זה. הוא שואל, אם אני הבנתי נכון, מה הסברה של הטור? נכון, אז אנחנו אמרנו את זה בשיעור הקודם, נחזור על זה פיקודי, השם ישרים וסמכי אליהם, משפטי השם בן צדקו יחתיו, אין דבר כזה. הטור זה הבן של הראש, אנחנו לומדים כל יום בישיבת הטור, אין, הוא ודאי, אנחנו לא נסביר, הקשח לא מבין מה שאמר איתה. מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו זה מהלך מאוד יפה ולהבין מה ההגדרה של פועל. שמעתי אותו שיעור מאחד הליינים הגדולים בארץ, אני לא אגיד את שמו כי לעניות דעתי, כמו שתראו כמה דקות, לעניות דעתי, הוא לא צודק, אחרי זה כל אחד לשפוט, אבל ככה הוא אמר, הוא בעצם אמר דבר מאוד מעניין, להסביר את זה. השח פה נשאר בסימן שאלה, נכון. הוא לא עולה. השח לא עולה. הוא חולה. הטור הוא ראשון, אבל הוא רק אומר, תשמע, להלכה, זה המצאה של הטור. באמת, אבל גם אם נגיד שלא הלכה כמוהו, אבל הטור אמר דבר, הוא לא אומרת, גם הרבא אמר מילתא, הרי הטור היה תלמיד חכם, מה הוא חשב? הוא הראשון להחליט שם את זה? כן, ככה השח אומר, זה נכון באמת. השאלה היא, איך הוא הבין? אז בשביל להבין את זה, יש פה שאלה גדולה, איך להבין את השורש של זה. אתה אומר שפועל יכול לחזור בו באמצע היום, נכון? במקור האחרון בשבע יש שאלה מעניינת של חוות יאיר, רבי יאיר בחר. גם רבי יאיר בחר, זה הוא שאמר את זה, כן? שכל חושן משפט, זה הוא משפטי השם ישרים, לא יכול להיות. חוץ מאחד, שאני לא אגיד עכשיו כי אין לי זמן, משפט אחד שהוא אומר שהוא לא הבין, הלכה בהלכות שואל, הלכות שומרים, הוא אומר חוץ מזה, כל החושן משפט, הכל ברור והכל בשכל אתה יכול להבין. הוא אומר, מה קורה? פועל אצלי עבד חצי יום, הבאתי לו חצי מהמשכורת. אחרי, הוא אומר, לא רוצה יותר לעבוד. לא בא לי. למה? כואב לי הראש. לא יכול. אני אמרתי שנצבח את הבית ביום אחד, משעות עבודה, 8 בבוקר עד 8 בערב. אמצע היום, ואמרנו 100 שקל לשעה. 2 בצהריים, כואב לי הראש נורא, אני לא יכול, אני ממש מצטער. תביא לי 600 שקל. אמרתי 600. מה ההלכה? עכשיו נגמור את הבית, אני שוב אומר, לא יעלה לי 600, יעלה לי 1,000. ההלכה אומרת שאני מביא לו 600 ואני אספוג את העוד 400 שקל. יפה. הלכתי למצוא פועל אחר. מה אני רואה? הפועל הזה שכואב לי הראש נורא, הוא עובד במקום אחר. צובע מים. אני אומר לו, מה זה? אבל נשמע, הוא הציע לי 150 שקל. סליחה. סיפור אמיתי, לחוות יאיר הגיע, סיפור אמיתי. לא, סליחה. אמרת לי שכואב לך הראש, אתה בחשון. אתה לא יכול לעבוד היום. אני אמרתי לך שאני אעשה לך העברה בנקאית של 600 שקל. אתה לא תקבל את הכסף. אתה תשלם את ה-1,000, אתה תשלם את ה-400. אתה שיקרת. בוא תגיד לו, בוא נפורט, חשבנו את החוות האלה. תגיד לי מה לעשות. תגיד לי מה כאב לי, הראש עכשיו לא כאב לי, הראש לא כאב לי. התורה אומרת שאני יכול לחזור באמצע היום. מה אתה תגיד לי עכשיו סיפורים? זה השאלה. מי צודק? הבעל הבית אומר, הוא אמר לי כואב לו, שהוא עולה, פתאום אני רואה אותו עובד במקום אחר. אומר חוות יאיר, כן? זה לא משנה. הפועל יכול להגיד לו שלום, כואב לי הראש, ועכשיו אני... נכון? בעיה שלך. אבל יש פוסקים שלא מסכימים עם זה. ככה, בתחילת תשובה, מבין, מה שהבאתי פה במקור שלו. אז אמר אותו רב, מה הוויכוח? כי אפשר להבין בשתי אפשרויות מה זה פועל יכול לחזור בו באמצע היום. אפשר להגיד שהתורה אמרה, אתה יודע למה פועל יכול לחזור באמצע היום? כי זה לא עבד. כי לבני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים. פה התורה אמרה שיש עבד עברי הוא שלי, הוא קבל קניין הגוף. הוא לא יעשה מה שהוא רוצה. התורה אומרת, עבד עברי צריך לכבד אותו, כי טוב לא יימח, אבל הוא לא יעשה מה שהוא רוצה.
פועל זה לא עבד, הוא לא קנוי לך. לכן הוא יכול לחתוך, כן? מתי שהוא רוצה, הוא לא עבד שלך. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה להגיד, פועל זה כמו עבד. אך התורה חידשה שהוא יכול לחתוך את השעבוד שלו. עבד עברי לא יכול לחתוך את השעבוד שלו, אלא אם כן הוא ישלם. זה נקרא גירעון כסף. אני קונה עבד עברי, בזמן התורה היה עבד עברי. הייתי קונה עבד עברי, ושם למדנו את זה, בפרשת בהר גם, שחרור עבדים. באופן עקרוני, קניתי אותו ב6,000 שקל, 1,000 שקל לשנה, אחרי 6 שנים הוא יכול לצאת. אם הוא לא יוצא, אתם יודעים, אני רוצה אותו באופן, והיה נשאר עד שנת היובל. בשנת היובל הזאת, גמר. אבל עכשיו, אחרי 3 שנים הוא רוצה לצאת. אין בעיה. מה צריך לעשות? לשלם לי. אני אקריא אותך בשם כמה? 3,000. נכון, אז כמה נשאר? 3,000. זה עבד עברי אומרת, המשנה יוצא בגירעון כסף. צריך לשלם. למה? כי הוא קנוי לי, אדוני. אתה רוצה לקנות אותך בחזרה? תשלם. תשלם. מה שהוא רוצה. פועל, אפשר לומר שהוא ככה, הוא קנוי, או לא יכול לחתוך. בלי לספוג את העלות. אבל אפשר להגיד שהוא גם בכלל לא קנוי. מה זה משנה? פה זה משנה. אם אני אומר שעבד עברי הוא קנוי, רק התורה הסבירה לך לחתוך, אז זה בתנאי שאתה חותך. אבל אם אתה הולך למישהו אחר, אתה לא חותך, אתה תחזור אליי. אבל אם אני אומר לו, וזה הלשון שלו, תראו במשפט האחרון שלו, של המקור 7, הרגשתי את זה. מכל מקום לא נראה לחלק בכך, רק מפני שנאמר כלים בישראל עבדים, לא עלים קניית האדון וכולי. לא חזקה. התורה אמרה פה, כן, שזה בעצם, אין פה קניין גוף. בישיבות קוראים לזה סימן או סיבה. אני אסביר את זה. אנחנו הרי יודעים למשל, אתם אומרים לי למשל על הסבתא אחת, שלא ידעה לקרוא שעון. לא ידעה לקרוא שעון. אבל היא הייתה לעלות לאוטובוס כל יום ב8:30. אז הבן שלה אמר לה, אמא, תראי, כשנפתח הבנק ב8:30 בדיוק, האוטובוס מגיע. אז אתה יודע שברגע שהאוטובוס, פותחים את הבנק, את צריכה לקום מהתחנה, שהאוטובוס לא רץ, האם זה שהאוטובוס מגיע, זה הסיבה? האם זה שהבנק נפתח, זה הסיבה? ממש לא. זה רק סימן. זה לא סיבה. למה האוטובוס מגיע ב8:30? כי זה השעה שלו. אני אתן עוד דוגמה. שור המועד, מה זה שור המועד? שור אתה משלם, אחרי 3 פעמים משלם נזק שלם. למה? אפשר להגיד, כי השור הזה היה ילד טוב. ואחרי 3 פעמים הוא התרגל למבוח, הוא נהיה מופרע. אז זה סיבה. זה 3 פעמים שהוא נהיה מועד, ההתרגלות שלו, היא סיבה למה הוא משלם נזק שלם. אפשר להגיד אבל אפשרות אחרת. שהשור הזה תמיד היה מופרע, הוא ככה נולד, וכמה? אני לא יודע את זה. אני לא יודע שהוא מופרע. פעם אחת נגע, מקרה. פעם שלישית, מתברר לנו שהוא תמיד היה מופרע. אותו דבר פה, וזה נקרא סימן או סימן. התורה אמרה שפועל לחזור בו באמצע היום. למה? כי יהודי הוא לא עבד של עבד. אפשר להבין? זה שיהודי הוא לא עבד של עבד, זה הסיבה שהוא יכול לחתוך באמצע היום. כי אומנם הוא היה שועבד לך, הוא לא יכול לחתוך את זה. או לא. זה שיהודי הוא לא עבד, זה סימן, זה מראה לי שהוא בכלל לא היה משועבד לך אף פעם. התוספות כותב כאן אצלנו. כן, במקום 2. אם בישראל עבדים, אדם אסור למכור את עצמו לעבד. אסור להיות עבד. אבל האם מותר לי להזכיר את עצמי להיות פועל? לחתום חוזה ל4 שנים? הוא אומר, התוספות כן. התוספות כנראה סובר כמו ההבנה הזאת. פועל זה לא עבד, אדוני. אתה לא עבד, אתה עובד. אתה לא עבד. אז לכן מותר לך להזכיר את עצמך. המרדכי חולק על זה. המרדכי אומר, לא. אסור לאדם להזכיר את עצמו. אסור להזכיר את עצמו להתחייב. אתה יכול לבוא לעבוד את מישהו, זה הלכה למעשה, זה מאוד מעניין. לחתום חוזה של למעלה מ3 שנים, שזה רוב השנים של עבד, ככה המרדכי אומר, אסור. והרמה פוסק את זה להלכה. מה בעיה? למה אסור? התשובה, הוא מבין שפועל זה סוג של עבד. אתה בעצם, יש בזה קניין עבדודי. אתה נהיה עבד, אתה הופך להיות עבד, התורה אוסרת את זה. עד 3 שנים תחתום חוזה, אחרי תחדש אותו מבחינתי. אל תחתום חוזה ארוך טווח. לדירה למשל, אפשר לחתום מסוכן. זה לא קשור לעבדים. אפשר לחתום. אבל על חוזה עבודה, אסור, ככה אומר המרדכי. תוספות אומר, אפשר. כן? כי הרי אם לא, תוספות אומר, איך בכלל מותר לבן אדם להסתיר את עצמו להיות עבד, להיות פועל? אני סוגר לך חוזה עבודה, שאני עכשיו עושה פה סיפור זה כל הכנסת. אם הוא יהודי, הוא מזכיר את עצמו לעבדות. אז אומר התוספות, למה זה מותר? בגלל שאתה, זה לא הגדרה.
פועל ועבד זה להגדרה שונה. המרדכי חולק על זה, לכן הוא אומר, עד 3 שנים אפשר, כי זה חצי מעבד, אבל מ3 שנים הבאה, זה כבר נהיה כמו עבד לגמרי, אתה עובר את הרוב, מה פתאום? אז יש פה שתי הבנות, נחזור עליהן. איך להבין, נחזור עליהן? כן, איך להבין מה זה פועל. ככה, ועכשיו אני אתן לנו דווקא מינה, ואז נסכם את זה, וכן. יש גם, זה רק אם אתה אומר שהוא אסור לסכם, או שגם בסיבוב שלנו, אבל אדם לא יכול לעבוד מעל 3 שנים, מעל 3 שנים, או 4 שנים אצל אותו אדם, או להיות פועל אצל אותו אדם 4 שנים, כי בסופו של דבר, גם למעשה הוא אחר כך עובר את הזמן, או שזה רק הסיכום. שאלה מצוינת. תשובה, אני חושב שהכוונה של המרדכי שאסור לסכם לנו. אם לא סיכמתי, למה זה 3 שנים? כל רגע נתון אני יכול ללכת. זה יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, זה לא הבעיה. הבעיה שאתה קובע חוזה. אני עכשיו עובד אצלך, היום הוא פחות פיצוי, לא לקבל פיצוי, אבל שאתה קובע, אני עכשיו, כן, מרוויח, עוד פעם, אם זה קבלן, זה לא קשור לזמנים, זה קשור שתגמור את העבודה. אבל בפועל, אתה אומר שהוא מקבל לפי שעות. זה גם חוזה ל7 שנים. זה אומר המרדכי, זה עבד. עברת על כלים בני ישראל עבדים. למה לפי התוספות זה מותר? שוב אני חוזר, כי תוספות לומד שפועל זה לא עבד. יש 2 פרשיות בתורה. יש עבד עברי ויש פועל. פועל זה לא עבד. הוא לא משועבד, הגדרת הפועל. הוא לא משועבד. מה? ההוא שתחת החוזה ל3-4 שנים יכול לחזור בו? הוא יכול לחזור בו באמצע, כי תמיד פה הוא יכול לחזור בו באמצע, אבל מה שהוא עושה, הוא פותח את העבדות שלו. בגלל זה תוספות מסכים. לא. כתוב, זה דווקא עבד עברי שאינו יכול לחזור בו. ואינו יוצא בו. אז אני עכשיו שואל אותך, יפה. אז למה המרדכי עושה? הרי זה שפועל יכול לחזור בו, גם המרדכי מסכים. זה הלכה בגמרא. אז מה התשובה? כי טוב, אני חוזר, כי טוב, זאת אומרת, זה שפועל יכול לחזור בו, מה זה אומר לי? שהוא לא עבד. שהוא לא משועבד. אבל המרדכי אומר, מה פתאום? הוא משועבד. למה הוא יכול לחזור בו? כי התורה נתן לו מספר. יפה, לא. זה רק ברור. הוא לא סיימן. הבנתם את זה? זו חקירה יפה מאוד אם לא נחזור עליה. זה שנחזור. עוד פעם. אז אני אביא אותה כמינה ובאמצעותה נחזור. במידה ועכשיו הוא חוזר רוצה לעבוד גם את העבודה, ואני מוסיף לו סכום יותר גדול, הוא נשאר לעבוד, זו שאלה טובה. אנחנו לא נלמד על כל הלכות סבירות פועלים. זה משנה, מבחינת בית הסופר זה עקרוני, ובאופן עקרוני כן. לכן זה... אני לא חייב לשאול. לא חייב לשאלה. כי גם הוא יכול לחזור בו באמצע חלוק, אבל אתה יכול להגיד לו, סיכמת לו ככה, אתה נקרא סוחר עליהן או מטען משנות. אם הוא יכול לחזור. סוחר עליהן הכוונה, אבל עוד פעם, זה נכון בקבלן, לא בסופר, לא בפועל. זאת אומרת, פועל על קבלן. לא, פועל. פועל לא. לא יכול לעבוד עליו. עכשיו יש שאלה לקבלן אם אני יכול לעבוד עליו. הקבלן יכול לעבוד. הוא יכול טכנית. הוא יספוג את הזה. אתה אומר, עכשיו אין לי כוח להשיג. בסדר, הוא יספוג את זה. אבל אין לי כוח עכשיו להשיג פועל אחר, מישהו אחר. אז אני עומד עליו, הבטחתי לך עד שאתה מסיים את העבודה 2,000, בוא תקבל 2,500 תגמור. נגיע סוף העבודה, 2,000. אמרתי להשתלם, אמרתי לי 200 אמרתי לך 2,000. אבל פועל, התורה הכי שיש לו כוחות. הוא יכול, זה לא יכול לעבוד עליו, אמרנו. משהו עבד הוא יקבל, משהו לא עבד הוא יקבל, משהו עבד הוא יקבל. טור אמר שגם משהו לא עבד, עוד מעט בסוף השיעור נסביר את זה. אבל באופן עקרוני, זה... למה השאלה ששאלו אותך חוות בעיר, היא בתפיסה אם יש לו מספר יחסי? מה שאלו אותך חוות בעיר? שהוא הלך לעבוד, הוא הלך לראש, הוא הלך למקום. מה זה משנה? הוא עבד או שיש לו מספר יחסי? כי אם אני אומר שיש לו מספריים, יש מקום גדול לומר. שהתורה נתנה לך לחתוך את העבודה, אבל אתה לא חותך אותה, אתה הולך למקום אחר. מי אמר שהתורה תראה לך לחתוך עבודה אם אתה כן רוצה להיות? התורה אמרה לך, שמע, אתה יכול להפסיק באמצע, אתה מפסיק יותר. אבל אתה לא מפסיק, אתה הולך למישהו אחר. אולי פה התורה לא נתנה לך את המספריים, אבל אם אני אומר שהתורה, אני חוזר, לא אמרה את זה. היא לא אמרה שפועל זה עבד ויכול לחתוך. היא אמרה שפועל זה לא עבד בכלל. הוא אין לו שום שעבוד לה. אז אני אעשה מה שאני רוצה, אני יכול לעבור ביום אחד 10 מעסיקים. למה? כי לאף אחד מהם לא היה לי שעבוד. זה נפלא מאוד, ההסבר הזה. בגלל שהוא פועל. בגלל שהוא פועל, הוא לא עבד. עוד דווקא מינה. עבד עברי, לא עבד עברי. הפועל, הוא יכול לחזור באמצע היום. מה קורה? עבד
עובד לך 8 בבוקר עד 8, 100 שקל לשעה, כמה זה יוצא? 1,200 שקל. והייתי לא נותן 8 בבוקר. טוב, מגיע לו הפסקת צהריים, חביבי הלך למסעדה, גמר את כל הכסף. טוב. ואמר לי, שמע, 2 מיליון תמשיך, אכלתי כל כך הרבה, למיטה. אני לא ממשיך. טוב, הבאתי לך 1,200. תחזיר את השקול. אין לי. אתה גם לא עובד, בסדר, אני אחזיר לך. לא. או שאתה מחזיר את הכסף עכשיו, או שתעבוד, ואני נזכר איתך. מה? אומר המעריק, תראו, זה בסעיף ג', אני לא... התחיל, זה בדיוק המקרה הזה שאמרתי, אולי אוכל, התחיל הפועל במלאכה בחדר ובחצר יום חוזר, ואפילו קיבל כבר דמי שכירותו ואין בידו לשלם לבעל הבית. יכול לחזור בו, והמעות חוב עליו. קיבלת את הכסף, כן? אתה יכול לחזור בך. זאת החושן כאן במקור שיש לו נקראות ובפנים אומר, זה לא מוסכם, סליחה, יש תשובת מימוני שמביא את זה המערב, שהוא חולק על זה. מה הוויכוח כאן? אם אני חוזר, אם אני אומר שפועל זה כמו עבד עברי שרוצה לצאת, אמרנו שחרר אותו 6 שנים, 6,000 שקל, עבר 3 שנים, רוצה לצאת. אין בעיה, תשלם לי עכשיו, התורה אומרת, כסף מקנתו, תביא את הכסף, אין, אני אשלם לך בעתיד. עכשיו תשלם, עכשיו אתה יוצא. אם פועל זה כמו עבד, אין אמרות חובה, אדוני, יש לך כסף לשם, אין לך, תמשיך את העבודה. אבל אם אני אומר, לא, פועל זה לא עבד, התורה בדיוק אמרה את זה, שפועל זה שונה, אז הוא יחזיר לך את הכסף בעתיד, זה מה שהמעריק סובר, תשחרר אותו. אין שום בעיה. זה עוד דווקא מינה כבר, אמרנו כבר 2 דווקא מינות בין ההבנה, 3 דווקא מינות. אחד אם מותר להסתיר את עצמו, אם אני אומר שוב, זה השאלה היסודית בפועל. אם אני אומר שפועל הכוונה שלי ממש פועל בדברי, התורה אמרה, אתה יכול לגזור את זה, אז אסור לך להזכיר את עצמך להיות פועל, כי אתה בעצם, עד שתגזור, אתה עבד. אסור לך גם לעבור מעסיק אחר, כי התורה אמרה שאם אתה גוזר, אתה גוזר, אבל אם מי אמר שיתירו לך לעבור מעסיק, אתה יכול להפסיק את העבדות, אבל לא לקחת את המקום אחר. ואתה גם חייב לשלם עכשיו, אם אתה רוצה לחזור, אם קיבלת את הכסף מראש. אין אני אביא לך את זה בעתיד, אחת את הכסף, תמשיך את העבודה. אבל אם אני אומר שפועל זה מה? זה לא עבד בכלל, אתה יכול להזכיר את עצמך. אני לא עבד, אני לא משעבד את עצמי. אני יכול גם, קיבלת את הכסף, לא יכול, זה יהיה חוב, נכון? אני צריך את זה. אני יכול לחתוך עכשיו, אין שום בעיה. והנפקמינה השלישית, שמותר לי להזכיר את עצמי לכמה שאני רוצה. כי בחיים אני לא נהיה עבד. אני יכול להזכיר את עצמי לשנה, 20 שנה. זה פועל זה פרשה אחת, ועבד זה פרשה. מה לגבי קבלן אותו דבר יכול לעשות? לאן החוב עליו? קבלן הוא בוודאי, יש לו איזה סוג של שעבוד גוף מסוים. כי עובדה שהוא חייב, הוא לא יכול, התורה לא אומרת שהוא יכול לתת באמצע היום. רק עדיין לא הסברנו למה זה ככה. למה זה ככה אנחנו לא הסברנו. אבל אני אביא ברשותכם עוד דווקא מינה אחת, ואז נחזור לדור. סליחה, שאלה. כן, בבקשה. מה עושה בית דין אם ההלכה היא לא חלוקה? מה עכשיו? קודם כל, מה השאלה מה אתה הלכה? מה זה חלוקה? כמו עכשיו. לא, עד עכשיו. הוא עבד או לא עבד? הוא עכשיו הלך באמצע, איבד את הכסף. אין לו כסף לשתף לך. מה עכשיו מה בית דין פוסק עכשיו? אני למשל יכול להוכיח מהשולחן ערוך. עכשיו, מה שקראתי זה מעריק שהשולחן ערוך היא להיות. יגיד לך, לא לפי השולחן ערוך. לא, אין דבר כזה. יש לנו כללי פסיקה. יש לנו כללי לא, פסיקה. יביא לך פוסקים אחרים. זה השאלה, אם אפשר להגיד קיבלי נגד השולחן ערוך. אני סתם זורק, אני הולך לפי הרב עובדיה. זה לא שולחן ערוך. אני סתם זורק, לא נכנס. הרב עובדיה אומר שאי אפשר להגיד קיבלי נגד השולחן ערוך. וככה רוב הפוסקים הספרדים. ברגע שאני... ספרדי, זה העבודה של אשכנזי. אשכנזי, אז הוא חולק אחרי הרמה. השאלה אם יש רמה או אין רמה. מה שהעבודה שלנו לעשות זה לברר את הסוגיה. יגיד לך, אני שיט הרב שלי, אני הרב שלי זה הרב. לא, אבל ההלכה, אבל אני, שאלה מצוינת, יש מקרים שההלכה היא ברורה. למה? כי יש פה מה שנקרא פסיקה ברורה, פסיקה ברורה שלמשל אנחנו הולכים כמו השח. השח הוא מה עלינו על חושב בכלל, פוסקים כמוהו. או, הנה, למשל פה במקרה של הטור. רוב הפוסקים לא קיבלו את הטור, לא הסתירו את הדין הזה, אז הם לא הולכים אחרי הרוב. יש מקרים שזה ממש מערכה כנגד מערכה. פה אני לא יוצא ממון לספק, יש לנו כלל. בעיה. נכון, בעיה. אני אגיד שזה ספק, אין ספק מוצאים מידי ודאי, מספק אתה לא צריך לשלם. יש הרבה מקרים כאלה בהלכה, שיש ממש מערכה כנגד מערכה בפוסקים,
חלק אומרים חייב לשלם במקרה הזה, חלק אומרים לא חייב לשלם, אז יש לנו כלל. אם זה באיסור, אלא אם כן קיבלת על עצמך פוסק. אבל נניח לפתוח בקבוק קולה בשבת, יש פוסקים שאומרים שזה דורית, הסגילה, יש פוסקים שאומרים שזה מותר, עובד מותר לכתחילה. מה עושים? אז מי שיש לו רב, חייב שלו. מי שאין לו רב, נגיד לו שזה ספק דאורייתא, ותתחיל להחמיר לכאורה עד שתבחר לך רב. בדיני ממונות, אתה גם יכול להגיד, אין פה פסקים, בדיני ממונות אין תורה סגורה, לא עובדיה, לא שאני מכיר. אז זה מה שנקרא מנהג בתי הדין לפסוק. אם יש מנהג בתי הדין הולכים אחריו או הלכה סגורה, אם לא, באמת אתה צודק. ההלכה כנראה, השאלה, גם יש כל סוגיה צריכים לבדוק מה... למשל, פה בסוגיה, יותר לכאורה נראה שהשולחן ערוך החליט בהלכה. הנה, אם החשבון שלנו נכון. ככה אמר אותו רב, אותו דיין אמר, הנה, השולחן ערוך אמר, כן, כמו המעריק, מה רואים שהוא סובר? הוא סובר כן, אין פה עבדות. אין פה עבדות, ולכן אתה יכול להזכיר את עצמך, ולכן אתה יכול ללכת למעסיק אחר. החברות איתך אחרי השולחן ערוך, אבל לכאורה לפי החשבון הזה גם השולחן ערוך ככה יגיד. ואתה גם יכול, מה שאמרנו, שאתה יכול, אתה יכול, אתה שולחן ערוך אומר, אם יש לך את הכסף, אתה יכול, אם אין לך את הכסף, אתה יכול להשאיר את זה בתור חוב. מה הבעיה? אני כבר אומר עכשיו מה הבעיה. הרי מה, רואים פה במקום 4, זו שאלה שאלתי אותו לא בדיוק כנגד. הרי מה כותב? הרי מה אפשר כותב? אפילו כבר קיבל בסחירותו בעניין של מהבית, יכול לחזור במאות חוב עליו שנאמר, כי לי בני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים. אומר הרמה, ומעל תמה אסור לפועל אפילו מלמד או סופר, להזכיר עצמו להיות בקבע 3 שנים. זה המרדכי. זה לא הגיוני. הרי הפוך, הרי מה צריך, אם הרי מה זה אומר כמו המרדכי, שמה זה אומר, אני חוזר, שפועל יש לו עבדות, הוא צריך לחלוק על השולחן, ולהגיד, ויש אומרים, כן, יש אומרים שמה פתאום, פועל זה כמו עבד עברית, אתה צריך לשלם, אין לך את הכסף, אתה לא יכול. הוא לא אומר את זה, הוא אומר הפוך, מהי תמה. זה פלא קצת, טוב, שאלה. מה עם האמון בני האדם? הרי אם אני אומר, אוקיי, אני עובד שכיר, אני לא עבד, אני הולך מתי שאני רוצה, באמצע העבודה, הוא הציע לי יותר, אני עובר אליו, זה מתחיל לערער פה את החברה, זה כבר לא, זה לא רק אני ואתה, זה בכלל, זה כל החברה. איפה ההתייחסות של התורה לחברה? יש בדרך שיש התייחסות. אם הוא היה שואל אותי, האדם הזה, האם אני יכול לעבור מעשית משמה? אני לא שואל אותך, כי הוא נותן לי אפשרות לא לשאול אותך. מי נותן לי לשאול? לא, מה פתאום? אחרי שהוא עשה, הוא לא שואל אותנו, הוא עשה כבר. אני באמצע העבודה הולך, סיימתי, לא רוצה לעבוד. הוא הציע לי יותר. אז אם הוא לא שואל אותי, אני לא שואל אותו. מה, ההלכה היא שאסור להפסיד. אני אגיד לך, במקרה זה יותר מעשית, לא מסתכל, יותר מעשית. אני סיכמתי, לא את הרכב שלו, זה סיפור של הבטחה נגיד. רכב, טויוטה, 2012, נגיד, 2, מצוין, וזה, במחיר כזה וכזה. אמרתי לו, מחר עושים עבודתה. הוא תשקרה איתי. 3 שעות אחר כך אשתי תשחטה רצתיים. אותו רכב, אותו מודל, אותו זה, אפילו יש משהו שדרוג שם, ב5,000 שקל. בוא נבדוק אותו, תלך אליו, בדקנו אותו, מצוין, מה אתה אומר? אפשר ללכת אליו? אמרתי לה, כבר סגרתי איתו. אולם טלפונים. נתת לו, רק טלפונים, לא בני קטימה. סגרתי טלפונים. עכשיו, אני יכול לרדוף לך עד מחר, מה אמרתי לך? אמרתי לך שכן, עכשיו אני אומר, לא הבטחתי לקיים, אומנם לא פוליטיקאי, אבל אני לא חייב לקיים, לא יודע מה. התשובה, עקרונית זה אסור. זה נקרא בלשון הגמרא מחוסר המנה. כתוב שארית ישראל לא יעשו עוולה. מה סגרתם למנה? אתה לא יכול להתחרק. אם יש לך סיבה מוצדקת, כן? שאדם יכול להרוויח יותר, פה, אז זה לא השיעור שם, יש ויכוח גדול ולא פשוט בכלל. בין הפוסקים, האם זה מותר לעשות או לא. אתה יכול להגיד, שמע, אני לא אדם לא אמין, אלא אני חוזר בי בגלל שיש לי סיבה. ויש פוסקים שאומרים לא, אף על פי כן. אולי נעביר על זה שוב, זה נקרא שיעור על מחוסר המנה שיעור נפרד. מתי? כי זה קורה הרבה, אדם רואה. לפעמים הוא אומר לי, תשמע, הבית שלך מוצא חן בעיניי, בא לי, ואחרי זה, תשמע, כבר אמרת לו, אפילו חתמת חוזר, עוד לא עברת את הכסף. זה נקרא קניין, יש פה הרבה מה לדון. רגע, אם חתמת חוזר, אתה יכול להתחרב? אותו בית לסחירות במחיר פחות.
הרי ברגע שאתה חותם חוזה, נדמה לי יש איזה סעיף, מי שמתחרט משלם איזה אני אשלם לך את הקנס, אין בעיה. מדבר איתך עכשיו על איזה לזכור אותי בית לכמה שנים. הבית ההוא באותו מחיר, הרבה יותר טוב, יש מרפסת, זה קומה ראשונה, אתה קומה רביעית, יש לו. אתה מבין מה אני אומר? או שאמרו לי, אמרת? נכון, אבל יש פה עניין של אמון. זה שיעור שלם על אמון, בעזרת השם, נכניס את זה למאגר. אני רוצה עכשיו להגיע, להסביר את הטוב. לפי זה אפשר להסביר את הטוב. בוא נחזור על הטוב. התשובה לתושעה על הדבר? אין לי תשובה. לא, אני חושב שזה לא בטוח נכון. זה לא בטוח נכון שמה שהוא אמר, הרב הזה לקלוט הכל בגלל בשני, אבל זה, אנחנו רק הצגנו, זה כן, אז זה שיש שתי אמנות זה בטח. השאלה אם כל מה שאמרנו תלוי אחד בשני, זה לא בטוח. יש לי פה גם עוד סתירה בשק, אבל מה שאנחנו נצא, אני רוצה להסביר את הטור ואז להסביר גם את הסברה. ואני גם עוד אפילו בני מעשית החסדים. מה הטור אמר? הטור אמר פלא פלא, הטור אמר. אבל, אני חוזר, סיכם איתו ליום 8 דינרים. אבל חצי מגיע לו. הפועל השני, עכשיו היה אינפלציה, ירד המחיר, 2 דינרים. אומר הטור, מי מרוויח את 2 דינרים? לא בעל הבית, אלא הפועל. אומר השני, הפועל הראשון. אומר השני, זה הכול. תשובה, אם נגיד שהטור סובר שפועל יש לו דינים של עבד עברי, התורה אומרת את זה, שעבד עברי שעלה פרשת שבוע, כפי שנה, מכסף בגנתו ברית הגמרא בקידושין. אם הוא עלה 200, ועכשיו, כן, היה שווה 100 ועכשיו הוא שווה 200. אז איך הוא צריך לשלם? לפי מה שהוא רוצה לצאת באמצע. איך הוא צריך לשלם? לפי מה שהוא היה, או לפי מה שיהיה? אומרת הגמרא, הכל לטובת העבדים. אם זה לטובתו, אז לפי הזול. אם זה לרעתו, לפי היקר. למה? התורה חידשה מכסף בגנתו כפי שנה. אפשר להגיד, אומר אותו רב, זה מה פשט בטור, הטור הבין, כמו מיעוט הפוסקים האמת, אבל כמו פוסקים, ולא פוסקים כאלה, כמו מרדכי, שפועל זה עבד עברי, יש לו גם את החובות של עבד עברי, אבל גם יש לו את הזכויות של עבד עברי. כמו שיש לו את החובות של עבד עברי, שאם אין לו כסף עכשיו הוא לא יכול לצאת. וכמו שיש לו את החוב של עבד עברי, שהוא לא יכול להסביר את עצמו, יש לו גם את הזכויות שלו. שעבד עברי שיוצא, הוא מרוויח את הכסף, אז גם אתה. אמנם יצאת, אבל אתה מרוויח את 2 הדינרים. אם לא, אני לא מכיר אפשרות אחרת להבין את הטור. השח ודאי למד שפועל זה לא עבד עברי, כמו התוספות. פועל זה אדם שאין לו שיעבוד גוף. מה פתאום לקחת דינים של עבד עברי ולשים על פועל? מה? לא, הטור כזה כותב, הטור כזה כותב, הוא שואל, השח שאומר, מה אתה אומר, מה הסברה בזה? כי בדיוק זה נקודת הוויכוח, השח לא חושב על זה, לא חושב על זה. הוא בכלל לא חושב להדביק את דין של עבד עברי על פועל. שוב, זה שתי הבנות. זה או זה, השח היה ברור בשכל. מה זה פועל? פועל זה פועל, אין לו שיעבוד גוף. אתה יכול לעבור מעסיקים, אתה יכול להזכיר את עצמך. אבל כן היו מכיר את המרדכי הזה, לא? כן, אבל המרדכי, אולי נענה על מה שאמרת. מה התירוץ? המרדכי, שימו לב. המרדכי שם אומר, כן, יהיה זהיר, הוא לא אומר סוג. למה? כי יכול להיות, כן, שגם, ולכן זה לא חופשי. שאלת את זה. אותו רב כן צודק. יש לי סתירה אחרת, אבל פה אפשר ליישב. למה? גדול. כי מה שהרמה אומר, זה לא באמת אדם יכול, טוב זאת אומרת, הוא יכול להסביר את זה. אבל זה מה שנקרא תהיה זהיר. זה רק אולי מראית העין, זה לא באמת עבד, מה עכשיו בזה באמת, אלא מה? אתה מבין? ברגע שאתה, זה נראה כמו עבד, אז זה לא טוב. הלשון של המרדכי זה יהיה זהיר, איפה יש לו דוגמה לזה? השולחן ערוך כותב, יהיה זהיר לאכול אפיקומן עד חצות. מה זה יהיה זהיר? כן או לא? מחלוקת בין הפוסקים, מתי? מי שלא אכל אפיקומן עד חצות, יאכל גם אחר כך. כי הרי יש שיטות, כן, אגב זה לא אפיקומן, אמרנו פסח, אבל לא אפיקומן, גם כל המצוות של אלעזר. נכון, מה זה? נכון, אלא שמה זה ממש אבל שלא יבוא, כן. נכון, אז יהיה זהיר הכוונה, והלשון של המרדכי פה זה יהיה זהיר. אז לכן אפשר, אז הרווחנו את ההבנה של הטור. אני עכשיו רוצה, שאלנו שאלה יסודית. מה ההבדל בין פועל? רק לענות על הציור, אתם יכולים את המקרה, התחלנו במקרה, נהג מונית, נחזור על המקרה. היה נהג מונית, שסיכמו איתו לנסוע מאשדוד לירושלים 250 שקל, הבחור הזה עצר באמצע, בדיוק באמצע הדרך, הוא רוצה 125 שקל, ואומרים לו מה פתאום?
מונית, באמת זה נכון, מונית זה בדק, זה מונית מלטרון עד ירושלים זה 200. מי יספוג את זה? מה אני לא יכול להגיד לו, לא יכול לעשות כלום. זה ודאי שלא, אני אמרתי להם, ודאי שלא, הבן אדם אמר לי, הבן אדם, ודאי, אני שכרתי אותו, עכשיו שכרתי אותך לייצר לך מקירה. הבאת לי חצי חנוכיה, לא עוזר לי. לא, חצי חנוכיה זה שום דבר. גם פה, הוא... אבל גם אתה, אני קידמתי אותך עד לתחום. מה, זה לא עבודה? מה, אתה מטיל עליו על עכשיו להשיג מונית? אתה לא צריך לנסוע. לא, שישלם את ההפרש. לא, למה? אני לא צריך להשתלם, אני כבר לא צריך, אני קשה, אני צריך לחזור הביתה. זה בעיה שלך, זה לא חייבי שם. מילי. תגיד לי, ומה היה קורה? סליחה, מה היה קורה אם הייתי מביא אותך את ירושלים? ואז אשתך הייתה בירושלים? סליחה, אז אני לא משלם את זה. אתה לא מעלה. אתה דווקא שלי. מה? אז עשיתי חצי. הבאת הפרויקט שהצבעת עליי. צבא חצי, לא מגיע לו על מה שעבד. אם שכרתי את הנהג מונית ב3 שעות, עבד שעה וחצי, אני מסכים איתך, פועל לפי שעה. פה זה לפי מיסים, לא עשית את המיסים. כמו החליפה, מי צריך את זה? לא, תראה, אתה תמשיך את זה אבל. תמשיך. לא אתה, מישהו אחר, אני אספור. אני לא מכיר דעה כזאת. שלא ישלם על מה שאתה... לא, אני רוצה חליפה שלמה. אני סיכמתי איתך חליפה שלמה. לכן, לא תקבל את כל, לא תשלם לי. כמו שתגיד עכשיו חצי משקף. מה יעזור לחצי משקף? הגורל לא יעזור. עוד נתחיל לזה עוד. לכן אתה תשלם משקף אחר, שיחברו את זה, ואת ההפרש שאני אקבל. משהו פה עשיתי, הוצאתי הוצאות. אז זה בזבזתי. שרפתי זמן, מגיע לי על זה כסף. אני לא מכיר דעה כזאת. אני לא מכיר דעה כזאת. אדם שעבד, ודאי, כל הדיון הוא מי יספוג את העלות של הזה. אף אחד לא אומר שמה שבן אדם עבד, ודאי גם אם הוא קבלן, הוא חייב לקבל. יש הרבה פוסקים שאומרים שפועל וקבלן זה לא לפי שעות ולא... זה לדעתי הרבה יותר כמובן, לפחות זה תלוי בפרוקת הזאת. פועל זה לא קשור לפי שעות. אלא השאלה אם הוא חייב לעבוד עכשיו. למשל, יש עובד הייטק, יש לו משימות. מתי הוא גומר אותו? מתי שהוא רוצה, אבל אומר לו המעסיק שלו, תשמע, אתה מקבל, הייטק זה 100 שקל לשעה. תגמור את הפרויקט, תגיד לי אחרי זה חשבון, כמה עבדת, לפי שעות אתה מקבל. מתי תגמור? מתי שתגמור. מצד אחד, הוא מקבל לפי שעות. מצד שני, הוא לא חייב לעבוד עכשיו. פועל נורמלי, זה עובד ב8 עד 8. גם חייב לעבוד ב8 וגם מקבל לפי שעות. מה קורה במקרה שלא ככה? אני אעבוד מתי שאני רוצה, אני יכול לעבוד ב2 בלילה. אבל אני מקבל לפי שעה. זה גם פועל או שזה קבלן? אם אני אומר הולכים לפי שעות, אז זה מה שמעניין אותי, זה הפרמטר. מה אכפת לי מתי אתה עובד? אבל אפשר להגיד לו. פועל ואז הרבה יותר מובן למה הוא עובד. זה לא קשור לפי שעה. זה קשור האם הוא מוכן לעבוד בשעות שאני כתבתי לו. פועל מוגדר מתי הוא עובד. קבלן עובד מתי שהוא רוצה. לא כי הוא מקבל לא לפי שעה, אלא כי הוא עובד מתי שהוא רוצה. פועל, זה יש הרבה פוסקים שאומרים שזה פועל וקבלן. אגב, אם זה מאוד מובן. אם אני אומר שפועל אין לו שיעבוד גוף, זה ההבנה הראשונה. ההבנה הראשונה שהוא לפי שעות. אם אני אומר שפועל את ההבנה שיש לו שיעבוד גוף, למה אם זה לפי שעות יש לו יותר שיעבוד גוף מהקבלן? אבל אם אני אומר כי הוא עובד בזמן שאני מכתיב לו, כמו עבד, אז זה מובן למה פועל יש לו שיעבוד גוף, לפי ההבנה הזאת. ודאי שזה מובן. הנהג מונית הזה, הוא לא מקבל לפי שעה, אבל הוא יכול לבוא מתי שהוא רוצה? ממש לא. אני אמרתי לו, סמא אדוני, אני צריך שתהיה פה באשדוד ב2, אנחנו צריכים להגיע לירושלים עד 3. אם הוא לא מגיע ב2, לך הביתה, אני לא צריך, תגיע לי ב4 בבוקר זה לא עובד, ב4 אחת שמעתי לא עוזר. תגיע לי ב2. הוא יכול, לפי הדעה, זה מחלוקת גדולה בין הפוסקים. מערכה, אם הוא שאל מה עושים, מערכה כנגד מערכה. ממש. יש פוסקים שאומרים שהוא נחשב פועל. בכל דבר ועניין, למרות שהוא לא מקבל לפי שעה. הוא לא מקבל לפי שעה. כי כיוון שהוא חייב לעבוד עכשיו, אז הוא נחשב, ואני אומר, זה מאוד מובן לפי מה שאמרנו, שיש לו שיעבוד גוף. הוא מחויב, אז הוא נחשב עבד, הוא נחשב פועל. זה בבית. יש מקרים לכאן ולכאן. פועל נורמלי זה תעבוד לפי שעות שאני מחליט כאן וגם קבלן נורמלי, תגמור את הפרויקט, מתי שאתה רוצה, איך אתה רוצה, תקבל לפי. אבל יש מקרים ביניים, איך אני מגדיר אותם? שוב זה השאלה, מה זה פועל ומה זה קבלן. פה במקרה של המונית, כיוון, זה בדיוק טוב שהוא שאל את זה קודם, כיוון שיש פוסקים שאומרים שהוא מוגדר, כן? עכשיו שהוא לא רצה, אבל הם כן רצו, כן? כיוון שיש, אתם רוצים להוציא ממנו כסף, כן? אתם רוצים, אז אמרתי את זה טוב, אם שילמתם, שימו לו, אם שילמתם, הוא צריך להם רק 125, אם
תקבל 50. לא שהוא לא יקבל כלום, תקבל 50. הם שילמו לו כמו שזה היה מקרה, והם, אמרתי לו, תקבלו ממנו רק 125 שקלים. למה? יש דעות והרבה דעות שסוברים שפועל זה לא לפי שעה. פועל זה הוא מחויב לעבוד בזמן שקבעתי לו. ואני אמרתי שוב, הבאנו פה שאלה מאוד יפה, חקירה מאוד יפה. לדעות האלה זה יכול להסתדר עם כל הדעות, אבל ודאי לדעה הזאת, לאסכולה הזאת שאומרת שפועל זה אחד שיש לו שיעבוד גוף, ולכן הוא לא יכול לגזור, הוא לא יכול לעבור מעסיקים, ולכן אסור לו להזכיר כמו חוזה טווח ארוך, ולכן אם אין לו כסף עכשיו הוא לא יודע, יש לו גם את הפריבילגיה של שיעבוד גוף, של דוד עברי, ולכן זה לא משנה לפי שעה, אלא אם הוא חייב לבוא לעבוד, אז הוא עכשיו פועל פה, עבד שלי, אני אומר לו מתי לבוא לעבוד, הוא יכול גם לחתוך את העבודה ולא לספוג את העבודה. טוב, תודה רבה לרב, חזק וברוך.